שמי אוכי קשת, אני מנהלת המגמה של הרפלקסולוגיה במכללת רידמן. במסגרת המגמה יש לנו הרבה מאוד פרויקטים בקהילה. בין הפרויקטים המרכזיים שיש לנו בקהילה זה העבודה עם חולי טרשת נפוצה. כל הסיפור התחיל בסביבות 2005 כשבית חולים תל השומר ביקשו מאיתנו לעשות איזשהו שיתוף פעולה עם המחלקה לטרשת נפוצה. הגענו לשם כדי לעבוד קצת עם חולי טרשת נפוצה, במה שנקרא אז לעבוד על ה-well-being שלהם, זאת אומרת על האורח חיים. בתוך הפיילוט הזה ראינו שהטיפולים ברפלקסולוגיה מאוד עוזרים להם בנושא של ספינקטרים. ספינקטרים הכוונה לדרכי השתן ופעולת מעיים, שלמעשה זה אחד הדברים שהכי ממררים את החיים של חולי טרשת נפוצה. בעקבות הפיילוט הכל כך מוצלח הזה נכנסנו למחקר. בתוך המחקר הזה גילינו שרפלקסולוגיה מאוד יעילה בשיפור בעיות של ספינקטרים וגם איכות שינה אצל חולי טרשת נפוצה. זה המחקר הראשון שנעשה בארץ. ובעקבותיו גם הגיע שיתוף הפעולה שלנו עם עמותה של חולי טרשת נפוצה. שמי ג'נין ווסברג, אני מנכ"ל האגודה לטרשת נפוצה 29 שנים. כשאני הגעתי לאגודה עדיין לא היו תרופות לטרשת נפוצה כלל. מאז ועד היום התקדמנו רבות, יש מעל ל-16 תרופות שעוזרות לחולים ומונעות את הידרדרות המחלה. אבל יחד עם זאת, הבנו שהחולים צריכים לקבל מעטפת רב-תחומית של טיפולים כדי לעזור להם לתפקד ביומיום. ולפני כ-24 שנים, בערך ב-1999, גיליתי שיש את מכללת רידמן, ופניתי אליהם, ואמרתי, בואו נעשה פרויקט משותף. ומכללת רידמן הסכימה והצטרפה כשותפה מלאה לפרויקט. זה התחיל בזה שאנחנו מדי שנה הוצאנו 200 חולים לנופש בנהריה. יוכי גייסה כ-20-30 מטפלים שהגיעו ליומיים ונתנו טיפולים לכל אדם ואדם, שני טיפולים במשך היומיים האלה, כולל לבני הזוג. כל אחד שנרשם לנופש צלצל באופן מיוחד לשאול אותי האם חברי רידמן יגיעו לטיפולים. אם לא, הם לא מגיעים לנופש. והחבר'ה היו מקסימים. עכשיו המטפלים עשו עבודה מאוד קשה, כי היו צריכים להוריד את האנשים מכיסאות הגלגלים. היו צריכים להעביר אותם למזרונים ולא למיטות טיפול. מכללת רידמן והמטפלים הבינו שזה מקום מיוחד עם אוכלוסייה מיוחדת שהם גם צריכים לעשות adjustment. המטפלים כולם הסכימו לעבוד בתנאים שלא היו פשוטים, להתכופף ולשבת על מזרון. הם עשו דברים נפלאים. ומאז הרבה מאוד שנים אנחנו מקיימים שיתופי פעולה עם יכולת הרשת נפוצה ועם העמותה. הם מגיעים אלינו כמעט כל שנה, הם מקבלים טיפולים עם הסטודנטים שלנו בקליניקות הטיפוליות, בימי עיון שלהם או בימים פתוחים שלהם אנחנו משתתפים ונותנים להם גם שם טיפולים. החולים עוברים שינוי רדיקלי בעקבות הטיפול. אנשים קמים משם ומרגישים שהם אנשים חדשים. אתה רואה, אור יוצא להם מהפנים. חולי טרשת זה לא רק מה שקורה לו בגוף, זה גם מה שקורה לו בנפש. והטיפול הזה נותן להם הרגשה שמישהו אכפת לו, וזה גם משפיע נפשי. הרבה מהחולים שמגיעים לנופש הם אנשים בודדים שאף אחד לא נוגע בהם. עצם זה שבמשך יומיים אנשים נוגעים בהם באופן חיובי, זה מוסיף להם שנות חיים. ואני יודעת כי הם מספרים לי את זה. את יודעת, אני מחכה עד לשנה הבאה שמישהו ייגע וילטף אותי ויגיד לי מילים טובות, שאני חשוב, שאני קיים.